אבוקסיס מעלה כדור טוב, רייס מרחיק וזה שער! פיני בלילי! לא יאומן! לא יאומן! הללויה וסופר הללויה! איזה גול! איזה שער נפלא! כזה שער לא תראו השנה שוב! כדאי לכם לחכות להילוך החוזר, זו פנינה של בית"ר, זה פשוט שער נפלא של בלילי ב-2-0. כדור בולי, כדור יף, מטווח כזה לא תראו בכל משחק, לא בכל יום ולא בכל שנה. איזה שער מדהים. רייס נוגע את הכדור החוצה, חצי יד של בלילי מסובב את הגוף ויורה את זה. זה שער של אלוף. לא יאומן, ידניר. תשמע, אני ראיתי הרבה שערים בחיים שלי, גם בארץ וגם לא בארץ. אני חושב שזה אחד השערים היפים שראיתי בכדורגל מאז שאני רואה כדורגל.